Ah, Giovanni. היי, קואוץ'. אה? קואוץ', קואוץ'. ואז באמת הבנתי ששיח חשב עליי והוא היה בסדר גמור. הצמיד לי מאמן אישי. את מי הצמיד לי? את כוכב הכדורגל הגדול ביותר בכל הזמנים, ג'ובאני רוסו. אני רוצה בשביל שיהיה להיות מוכן לגמר. אני ראיתי איזה פוטנציאל יש לך. אתה חייב להיות רציני. ואני רואה איזה רגל ימין יש לך, איזה שמאל, טכניקה, הכל, הכל. גם עובדים על טכניקה. ביצים? ג'ובאני לא מפסיק להפתיע. לא רוצה לשמוע אותך יותר. אני אוהב ביצים. ביצים זה יפה, this is life. ביצה זה life. אתה יודע מה חסר לך, כפרה? להיות שחקן כדורגל צריך להיות עם הרבה ביצים. אה, בשביל זה הביצים? תחשוב, יש גשם. נו. תחשוב, זה גשם. לפעמים אנחנו משחקים עם גשם, ואמרתי, עכשיו תחשוב, זה גשם הגיע. יפה. לא, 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 זה גשם! גשם, נו, נו. הוא אמר שזריקת ביצים ככדור על הראש זה אימון חורפי, מה שנקרא אימון גשם. אז אני, אם ג'ובאני אומר, אני מכבד. תעשה, תעשה כבר. הופ, יפה. ככה אני אגיע לגמר. לא כבר ככה זה נגמר. יאללה. יאללה. יופי. יאללה. יאללה. יו, דורון, מאיפה באת? מאיפה באת? יאללה, מאיפה? היי, הוא רק אותי בן אדם הזה. יפה, עוד. יפה. האמת שהביצה שהתפוצצת על הראש מרגישה כמו גשם. כמו גשם. בום, ברד כזה רם. יאללה, עכשיו זה אחרון. טעות שלי, סליחה. טעות שלך זה היה? טעות שלי? הוא היה 100% מקצוע. חשבת זה גשם. איזה שיטות יש למאמן הזה? זה קשה. מה זה האימון הזה? מה, גם מרדונה ככה? מסי גם עובר ככה אימוני. הוא עם אבטיח. כפר שלי. אתה עייף? הרקת אותי, אחי. כן, כפר. אתה מאמין טוב. אכן, קיבלתי אימון אישי משחקן העבר הגדול ביותר בכל הזמנים, ג'ובאני רוסו. נהניתי מכל רגע, זה היה אימון אחד הכתובים ש... ספר קצת. מי זה? אוי, לא, אוי, לא. עכשיו דיברתי עליך טוב, אתה לא מתבייש?